לולי. עולם מלא צורות, לאן שנתבונן. יש ריבוע! משולש! עיגול! מדהים! הצורות נהדרות, עולם נפלא יוצרות. בואו נגלה היכן הן מסתתרות. צורות נהדרות, עולם נפלא יוצרות. בואו נגלה היכן הן מסתתרות. ספר הצורות. שלום, אני עיגול. בואו נראה למה עוד יש צורה של עיגול. תראו, הנה אופניים. אבל משהו חסר להם. גלגלים, גלגלים בצורת עיגול. בעזרת הגלגלים, האופניים יכולים לנסוע. הנה ארנבון, אבל איפה הזנב שלו? הנה הזנב של הארנבון, זנב בצורת עיגול. איזה זנבנב מתוק ושובב. למה עוד יש צורת עיגול? היא אדומה וטעימה, היא צומחת לה על שיח קרוב לאדמה, אפשר להוסיף אותה לסלט, חתוכה לקוביות, או להפוך לקטשופ, מי זה יכולה להיות? נכון, ניחשתם בלי שום בעיה. זו כמובן עגבנייה. לעגבנייה יש צורת עיגול. גלגלים של אופניים, זנב של ארנבון, עגבנייה. כולם בצורת עיגול. שלום, אני חצי עיגול. בואו נראה למה עוד יש צורה של חצי עיגול. נהדר! תראו, הנה ביצים של ציפור. אבל משהו חסר כאן. כן, כן של ציפור בצורת חצי עיגול. תראו. בקן בקעו מן הביצים שלושה גוזלים מתוקים ומצייצים. יא, הנה רגל של פטריה, אבל משהו חסר לה. הכובע של הפטריה, כן, כובע פטריה בצורת חצי עיגול. איזו פטריה מקסימה. בואו נראה למה עוד יש צורה של חצי עיגול. הוא כתום, מלא במיץ, הוא מתחבא בתוך תפוז, וכשנוגסים בו הוא משפריץ. אהה, זה פלח. נכון מאוד. פלח תפוז. כל הכבוד. נהדר. פלח תפוז בצורת חצי עיגול. איזה פלח תפוז עסיסי. כובע של פטריה, קן של ציפור, פלח תפוז. כולם בצורת חצי עיגול. עיגול! מבין! צורות נהדרות, עולם נפלא יוצרות. בואו נגלה היכן הן מסתתרות. צורות נהדרות, עולם נפלא יוצרות. בואו נגלה היכן הן מסתתרות.